As first secretary in the Israeli embassy in Moscow during the late 1950s, Aryeh Eliav assisted Chabad's underground network in their mission to preserve Judaism in the Soviet Union. After completing his post in Russia, he had a private audience with the Rebbe, which lasted 7 hours. לתוך איזה תא שלהם, שבאיזה בית, באיזה מניין, באיזה מרתף, אני אשרוף אותו. אני צריך לשמור על קשר עם איש קשר. אם חסרים להם, והוא אומר לי שחסרים להם, דרך איש הקשר הזה, חסרים להם שם סידורים, והוא יודע שיש לי, או תנכים, או זה אני יכול למצוא, אבל שאני אבוא לתוך תא של חב"ד, ואני אמסור להם סידורים, אני אשרוף אותם. אני אשרוף אותם. לכן ידענו על הפעולות שלהם בתוך התאים, והתאים היו שמירת הגחלת והמסורת, וההעברה גם בתוך המשפחות להעביר לילדים, לדור הצעיר להעביר, שלא תכבה הגחלת. אני מתחילת השיחה ידעתי שלרבי יש ידיעה מסודרת וברורה על פעולת האנשי חב"ד בברית המועצות. וזה מפני שהפעולה נעשתה בצורה מאורגנת ומסודרת. הייתה היררכיה בתוך המערכת, וידעו שהאינפורמציה שמגיעה ממה שנקרא השטח עוברת לעוד דרג בחצר הרבי, ובסוף ברבי עצמו, והוא, אין לי ספק שהוא, מה שהוא עשה איתי, הוא עשה גם עם אחרים, נקרא לזה cross-examination. אני אתן דוגמה, נניח, הוא ידע ממני שנסענו הרבה בברית המועצות, ואז הוא לקח לדוגמה עיר, נאמר תשקנט, והוא שאל אותי, היידיז גיפורנין תשקנט, גיוון תשקנט, יהודי נסע לתשקנט, אמרתי לו, יא, היידיס גיפורן תשקנט, הייתי בתשקנט. סגרייס אשתות, עיר גדולה, כן. סדואידן תשקנט, סדואידן תשקנט. אסחיד, אמרתי לו, שאני חושב, אפשר, דרייסיק פרציק טויזנטול, 30-40 אלף. זהו משול, יש שם בית כנסת, אמרתי, זהו צווי שיל, יש שני בתי כנסת. אז הוא שואל אותי, היידיס גגנגן אין שולה ריין אין תשקנט? אמרתי לו, יהיה, אני היית בבית כנסת? אמרתי, כן. הפרייטיק, השבס, אמרתי לו, שבס. אז הוא אומר, קראו לך לעלייה? אמרתי, כן, קראו לי לעלייה. שלישי? אמרתי, שלישי. עלית לעלייה? הוא אומר, היה בלקרה, זה קורה, היה בלקרה טוב? אמרתי לו, היה בלקרה טוב מאוד. כן, הוא אומר, אמרתי לו, תראה, הבלקרה הסגיוון הגלריד, היה ג'ינג'י. הגלריד, הגוטר בלקרה, זה הייתה בשבילו הנקודה שהוא חיפש, אם אני נפגשתי עם הג'ינג'י הזה, שהוא היה איש הקשר. אז הוא ידע שהייתי בתשקנט, וידע שהיה לי קשר עם איש הקשר, בלי שאני אמרתי מילה. בסך הכל אמרתי ג'ינג'י, בעל קרת טוב. היידיס גוון אין ריגה, שדו אידן אין ריגה, כך הוא הוביל אותי לשמש, ההכריד, הגרוברריד, גלגל אותי במשך כמה שעות על פני ברית המועצות, לדעת איך היו הקשרים שלי ושל חבריי עם אנשי חב"ד. ולפנות בוקר נגמר התחקיר הזה שהוא חקר אותי. אם אני נשאל היום מדוע הרבי נהג איתי בצורה הזאת של הסוואה על מה הוא מחפש, אותי זה די סקרן. הוא קיבל את האינפורמציה שהוא רצה, וזה לא יכול היה אחר כך להתבטא
באיזו צורה שנופלת לידיים לא טובות. זה לא שהוא לא האמין לי, הוא האמין לי בפירוש, אבל אני חושב שהוא נקט בצעדים טובים של ראש מחתרת.